הימים האלה, כבר כמעט שבוע ימים, מנר שישי דה חנוכה, ביום שבת, עם ישראל, כולם, בכל מקום שנמצאים, הלב נמצא במקום אחד. עת צרה היא ליעקב, ומנה יבשע. אחינו שבדרום כבר נמצאים כמעט שבוע ימים תחת מלחמה. פשוטו כמשמעו. פשוט מלחמה שמפגיזים כל הזמן ללא הרף. אבל צריכים להתבונן ולראות ולחשוב ביחד. כל דבר זה מאיתו יתברך. אין דבר בעולם ואדם לא יכול להזיז אצבע קטנה, אלא אם כן בשמיים עליו מכריזים. בלי ספק ימים כאלה, ימי החנוכה התחילו את המלחמה, בדרום, חייבים לראות קצת מה רוצים משמיים אלינו. ונקדים. כתוב, עת צרה היא ליעקב בן היבשע. דהיינו, גם בזמן שיש צרה, עת צרה, ממנה יבשע, מהצרה עצמה, צריכים לראות את הישועה. המילה צרה, אותיות צוהר. צוהר זה חלון, זה אור, זה לפתוח ולראות. חייבים לראות גם בזמן שאנחנו נמצאים בצרה כללית. איפה האור שנמצא בכל פינה ופינה? מאוד מעניין, בורא עולם, אחד השמות שהוא נקרא, מצאנו בקריעת ים סוף, בשירת משה, השם איש מלחמה, השם שמו. בורא עולם נקרא השם איש מלחמה. מה זה איש? מרש"י הקדוש, כמו איש נעמי. איש אומר לאשתו. איש יודע מה שאשתו צריכה. האיש הוא בעל הבית. האיש יודע כל פינה מה צריכים. השם איש מלחמה. בורא עולם נקרא איש מלחמה. כשצורך לעולם ולעם ישראל להיות מצב של מלחמה, דע לך, יש כאן תואר מיוחד של בורא עולם, שהוא אל רחום וחנון, הוא נקרא איש מלחמה. אבל, איך כתוב? השם איש מלחמה, השם שמו. אומר רחיים הקדוש, מה פירוש? השם איש מלחמה. שם השם, זה נקרא רחמים. והוא אומר, תדע לך. גם בזמן שכביכול יש מלחמה, דין בעולם. מלחמה זה נקרא דין? נהרגים, נפצעים. מלחמה זה לא פשוט. נמצא בבתים שלהם, במקלטים. גם בזמן שיש מלחמה, דין בעולם, הקדוש ברוך הוא נקרא בעל הרחמים. והוא אומר, אל תחשוב שהוא משתנה. בו העולם בכל מצב, דין ורחמים זה ביחד. שנאמר, פסוק מלאכי, ואני השם לא שניתי, לא השתניתי. זה נקרא, השם איש מלחמה, השם שמו. או ירצה, אומר רחיים הקדוש, עוד פירוש. כי באותו זמן שהקדוש ברוך הוא עושה מלחמה עם המצרים, באותו זמן הוא מתנהג במידת הרחמים עם עם ישראל. השם איש מלחמה, איתם הוא מלחם בדין. באותו רגע איתנו זה ברחמים, השם שמו. לא רואים את זה היום, עם כל הדין שיש בעולם, איזה חסד השם עושה איתנו,
נופלים פגזים בדיוק במקום שאין תושבים, נופל בגן בלילה כשאין גן, אין ילדים, נופל פוגע ביום בית ספר שהחליטו באותו יום לא ילמדו שם. יש איזה מישהו בעולם שיכול לראות ולהכחיש את החסד ואת הרחמים שהשם נמצא בכל דין ודין? לכן הצרה אל יעקב ממנה, מהצרה עצמה יבשע. בצרה עצמה רואים את הישועה, ממנה יבשע. זה כמו מנתח, רואים שהוא לוקח סכין והוא מקיס דם והוא חותך באיברים, אבל הוא כנראה פה מוציא גידול. איזה רחמים יש לרופא, למנתח, באזמי ניתוחים שלו. רבותיי, אבל עם כל זה אדם אף פעם הוא לא רוצה, גם חולה שבא לחדר ניתוח הוא רוצה לגמור מהר, הוא לא יודע שיש שם המון זמן בחדר ניתוחים. גם נכון הוא צריך לעבור, אבל עדיף כמה שיותר מהר לגמור. זה לא מקום, זה לא בית הבראה. מה העצה? לפי עין של תורה לבחון ולראות הדברים האלה, מה העצה? מצאנו שעם ישראל נלחמו עם עמלק. מלחמה היה. שם כתוב שמשה רבנו ואהרון עלו, או שגבעה, עלו, ישב על אבן משה רבנו. למה על אבן? כי ישראל בצרה היו, מהפסוק. והיה כאשר ירים משה ידו וגבר ישראל. וכאשר יניח ידו וגבר עמלק. מה פירוש? עם ישראל נלחמים למטה עם עמלק, הכי חזק בעולם שהיה. משה יושב למעלה, אומר הפסוק, והיה כאשר ירים משה ידו כלפי מעלה וגבר ישראל, יניח ידו, גבר עמלק. המשנה בראש שנה בדף כ"ט עמוד א' שואלת את השאלה פשוטה, וכי ידיו של משה עושות מלחמה או שוברות מלחמה? מה, משה רבנו בידיים שלו יוצר את המלחמה או עוצר אותה? מה פירוש? אלא לומר לך, כל זמן שהיו ישראל מסתכלים כלפי מעלה ומשעבדים את ליבם לאביהם שבשמיים, היו מתגברים, ואם לאו היו נופלים. פלא גדול. מה פירוש? כשישראל מסתכלים כלפי מעלה על משה רבנו, לא על משה, על מקום שנמצא ורואים את השמיים כלפי הקדוש ברוך הוא, ואז אומרים אין עוד מלבדו, רק השם בעולם הוא כל יכול, כשהם משעבדים את ליבם לאביהם, הם מרגישים שיש להם אבא בשמיים, מתגברים. אין עמלק, אין טנקים, אין פגזים, כלום אין. מתגברים. כל מכה פוגעת. ואם לאו, סומכים על עצמם, חד שלום להפך. רואים שהניצחון לעם ישראל, התורה אומרת, מה הדרך? מה התוכנית? מה הקו? תשעבד את ליבך לבורא העולם. המלחמה מדובר פה. הלאה, כתוב בגמרא, מצאנו גם כן, כתוב שישראל, דיברו על משה רבנו, אז לשון הרע, ואז בא נחשים השרפים והקישו אותם, ואז נבהלו, השם משה רבנו, עשה לך שרף ושימו אותו על נס, צורה מנחושת, וכל מי שמסתכל למעלה מתרפא. שוב פעם, הוקשו בנחשים. זה ערס, בכל הגוף. מה כתוב? בזמן שישראל מסתכלים כלפי מעלה, לא לנחש, כאילו דרכו, ומשעבדים את ליבם לאביהם שבשמיים, היו מתרפאים במלאב,
היו נימוקים. מה בואי? כבר הארס נמצא, זו דרגה שנייה. הארס, הנחש כבר הקיש. הנחש הקיש, ואין על פי תמע שום סיכוי לרפואה. אם אתה משעבד את הלב, אז גם הארס הנחש מתנקה מהגוף. וכאן ראינו משעד מלחמה היה. אם כן, המטרה היחידה זה לשעבד את הלב לבם שבשמיים. לפני שנתיים, כמעט, הייתה מלחמה בצפון. הפעם זה בדרום. עם ישראל, בכל מקום שהיו, הרגישו שהתושבים בצפון עם בעיה, ישר בירושלים, במרכז, בדרום, קראו להם, תבואו אלינו, תתרחקו מההרגשות הלא נכונות, ירחו אותם, אשל מלא, אכילה, שתייה, לינה, כל אחד פתח את הבית שלו, לכל משפחה מהצפון קיבלו אותם בלי שום בעיה, נסעות בחינם, אוכל חינם, אנשים נתנו כספים לבתי מלון, רק שמי שיבוא יהיה פה. אחדות אדירה התגלתה לעם ישראל. אנשי הצפון באו לאנשי הדרום. רגע אחד, מה עם אנשי הצפון כמארחים? התחנה עכשיו בדרום. כולם הדרום בורחים לאיפה? לצפון. כדי להראות לבורא עולם שכל העם ישראל בכל מקום שנמצאים, נמצאים באחדות מושלמת. המטרה היא לעורר בנו את האחדות. אם יש שלמות בעם, אין אומה ולשון יכולה לפגוע בציפורן של מישהו. סתם צפון ודרום, כל הדברים האלה, זה כנראה טיפה טיפה, אם נגיע למסר העיקרי לגרום את האחדות בין אחד השני, אז בלי ספק זה ממנה יבשע. אבל נפש החיים, זה היה תלמידו של הגאון מווילנה, קוראים רב חיים וולוז'ין. יש לו פרק מאוד מעניין, וזה, הוא אומר זה דבר שסגולה בדוקה, שאדם יכול להינצל מכל בעיה שיש, איפה שלא יהיה, במדבר, ביבשה, בבעיות, יהיה מוגן. הגמרא אומרת במסכת חולין, הייתה אישה אחת עושה כשפים, וכשפים, הגמרא אומרת, זה לא דבר מאוד אפשר מזה לזלזל. למה נקרא שמם כשפים? מחשף שהוא עושה מעשים שהוא יכול להראות שהוא עושה, ואנשים רואים שהוא עושה, מצליח, ואז זה מכחיש כוח של מעלה. כשפים לשון מכחישים, רואים כוח בעולם. הייתה אישה שאתה עושה כשפים כל הזמן, ואמרו לה, תראי, יש פה רב אחד גדול, קוראים רבי חנינא, בואי נראה, תצליחי עליו לפעול משהו. אז היא עקבה אחריו, והיא רצתה לקחת חול, אפר, מקום שהוא דורך, ואז היא תקח את החול הזה, תעשה לו מה שהיא רוצה, תשבית אותו, תיבש אותו, איזה מין דרך בכישוף. הוא שמע את זה. אמר לה, בואי, גברת, בואי. אל תעקבי אחריי מרחוק, מאיזה מון. בואי לפה. אני אדרוך על החול הזה וגם עלייך. תעשי מה את רוצה. מה? בבקשה, בואי, תקחי בכלל קלות. על החול, דרך, תקחי. קח את החול הזה, מה שהיא עושה, ולא עוזר שום דבר. חול, אפס אפסים. ידע כל הכוח שלה. אומרת הגמרא, ולמה? כי הוא היה אומר, אין עוד מלבדו כתיב. מה זה עוד מלבדו? לדעת שאין כוח בעולם, אין כוח בעולם שיכול לפעול ולהזיק. גם כוח הכישוף, שהוא כוח, הוא כוח רגעי, כוח זמני, נותנים לו בעולם הזה, תעשה, תצליח. כשהאדם אומר, אין עוד מלבדו, גם הכוח הרגעי הזה אין להם. ולשון שלו ככה. ובאמת, הוא עניין גדול, הוא סגולה נפלאה.
להסיר ולבטל מעליו כל דינים ורצונות אחרים, שלא יוכלו לשלוט בו ולא יעשו בו שום רושם כלל. כשאדם קובע בליבו לאמור, הלא השם הוא האלוקים האמיתי, ואין עוד מלבדו. אם האדם אומר אין עוד מלבדו, לא צריך לחפש את המקלט, את הקיר האטום, הוא מוגן עם בורא עולם. רבותיי, השם הוא האלוקים, הזר אומר השם הוא האלוקים. דע לך, השם הוא האלוקים. גם במצב של אלוקים, השם זה חסד. צריך לדעת דבר אחד, הזר אומר, לת אתר פנוי מיני, אין מקום חלק בעולם שפנוי כאילו זה נמצא לבד, בלי השגחתו יתברך. אז אם כך אדם חושב לפעמים, הנה, סקאד, גרד, לא יודע, דבר אחר, נופל, אף באוויר. מה, הוא נופל מאליו? מה, איזה אחד שלוחץ על ההדק באיזה פינה, באיזה מקום, וכי הוא יכול לקבוע חיים וגורלות של מישהו? הגמרא אומרת, למה יש רעמים בעולם? למה הקדוש ברוך הוא הביא רעמים בעולם? גשם, מובן. יש גשם, זה טובה. הגשם הוא יוצר. צריכים גשם, צריכים מים. מובן. מה עושה רעמים? בום על קולי. מה נותן לנו? הגמרא אומרת, למה? דבר אחד, דע לך, כשאדם הוא שומע רעשים, פתאום כאלה קולות, נרעש, מתעורר. הלב שלו, שהוא עקום, טיפה מתיישר, כדי ליישר עקמומיות שבלב. כמה שמע ישראל בכוונה אומרים, כשומעים איזה צבע אדום זה נקרא, בדרך, כמה תהילים אומרים בכל הלב כשמרגישים שנמצאים בבעיה? אם בן אדם ישעבד את הלב לבורא עולם, הכל יתבטל, אין כוח בעולם. זה הסגולה, צריכים להחדיר אדם לעצור. אין עוד מלבדו, נדע ונכיר בזה. צרה זה צוהר, זה ישועה. אור החיים כותב על הפרשה, כשיוסף התגלה לאחים שלו, הרי מכרו אותו, מכרו אותו לבור ומכרו אותו ועבר טלטולים וניסיונות. כשהוא התגלה אליהם, אמר להם ככה, אני יוסף אחיכם אשר מכרתם אותי מצרימה. אני יוסף אחיכם אשר מכרתם אותי. אמר להם, גם בזמן שמכרתם אותי, הרגשתי כלפיכם כמו אח. הרגשתי כלפיכם כמו אח, אוהב אתכם. איך ייתכן מוכרים אותך ואתה מרגיש, הרי הם שונאים, עושים פעולה של שנאה. אלא, יוסף גילה, שידע שבורא עולם הוא המנהיג. ככה הוא רצה. אז ממילא אותו דבר, אם בורא עולם ככה רוצה, אין לי שום שנאה כלפיכם בכלל, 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 בכלל. אם כן, המסר העיקרי כדי להתבונן ולראות, אגיד לכם, היה אחד הרעיונות עם אלוף במילואים של חיל האוויר, קראו לו אבי בן נון. היה, יש יהושע בן נון? היה אבי בן נון. כשהוא גמר את השירות שלו, הייתו רעיון, שיספר איזה דבר נורא הרשים אותו במסגרת הצבא שלו. מה הדבר שיחזיק אותו חזק, ככה, זוכר אותו מהצבא? איזה פעולה, איזה דבר שאפשר לדבר, דברים שאפשר לדבר עליהם, לא דברים סודיים, כן? מה הדבר שתפס בראש שלו? הוא סיפר ככה. מה פעם הוא נסע בצפון, מכל מקום, נוסע ברכב שלו. עוצר אותו חייל טרמפ. הוא עצר, חייל עלה איתו, ישב לידו במושב, והוא מדבר איתו שיחה. מאיפה אתה, מאיזה חיל, אתה משרת, איפה צריך להגיע? עונה לו חייל, סמל. הדיבור שלו, המפתע שלו, מפתע מוזר. מפתע ערבי, ערבי, ערבי. ממש מורגש. עוד פעם,
משהו אצלו עורך חשד. תת הרכב, על המקום, קיבל כבר, שהוא לא נהיה נהג מוביל, הוא נהיה מפקד. תן לי את המסמכי זיהוי שלך. הוא מוציא חייל. מה זה? משרת. תגיד לי, מה, איפה אתה משרת? אומר לו הכל. אבל מה שצריך מוזר, אומר לו, מה? המבטא שלך. תן לי לצחוק אחר, אומר לו, שמה? תגיד לך מי אני. אני ערבי מסוריה. ערבי מסוריה. אז מה אתה עושה במדים האלה? אומר, תשמע סיפור. לא הייתי אני ילד צעיר, ואבא שלי, ערבים גרים שם. והיה תקופה שחיל האוויר היה עושה גיחות בלילה לדמשק, והיה נוסע במהירות. טיסה מהירה, מעין מאוד הכל יוצר בום אלכוהולי. ומדי פעם היו עושים כאלה גיחות, ככה היו עושים הצבא הישראלי. ומרום אחד קמתי בבוקר עם אבא שלי, אחרי שבערב ככה הרגשנו כמה מי שברח בלילות. קמנו בבוקר, אבא שלי הולך לשוק, איתי ביחד, מה הוא רואה? כל השוק בדמשק, זה שוק שלם, שוק של בגדים. ויטרינות, חדונות, ראווה, מסחורית, הכל. הכל מפוצץ, הכל התנפץ. אבל יש מקום בשוק, כמה חנויות עם זכוכית. נשאר שלם בלי סדק. התקרבנו לראות מה ההבדל. הוא אומר, ראינו כל חנות של יהודי. חנות שהבעל הבית יהודי, הוויטרינה המסחורית לא התנפצה. חנות לידו של ערבי, לא נשאר כלום. בכמה כאלה? אבא שלי ראה את זה, אמר, תסתכל, תראה. אתה לא רואה כאן, יש בו השגחה מיוחדת? ואז מה אומר? אני, מה אני עושה פה? צריך לפקוח עיניים ולראות. אומר אבא שלי, שכנע אותי, באנו לטורקיה, טורקיה לארץ, התגיירנו, אבל תהליך גיור, ואני גם משרת בצבא. הוא מספר לי את זה, הוא מתחיל לצחוק, הוא אומר, אבי הבינון, פגעת אל אביר שהיה. הוא לא יודע שהוא מספר לי את זה בדיוק, ואני הייתי המפקד טייסת שטסה למעלה בדיוק בזמן הזה. הייתי למעלה ונפגשנו למטה עכשיו. אומר, זה הדבר בצבא שנתן לי ככה כל הזמן לא לשכוח הדבר הזה. וטרינות מתנפצות! פה על המשגיח. אז מה אם הם מתנפץ? אז עולה כמה שקלים לבעל הבית, השם מראה לנו לא, גם בשעת מלחמה אני אתכם יחד בכל מקום. שמסתכל ככה, זה נראה אחרת. אבל, אתם יודעים, בואו טיפה יותר נחשוב על הדברים האלה יחד. טיפה לחשוב. אין עיתוי ואין זמן במקרה. גם זמן, מתי קורה, זה גם משמיים. זה לא העניין של במקרה קרה קיץ, חורף, יש מזג אוויר שהפריע, זה לא ככה. מי שחי באמונה יודע שהכל זה מחושבן בדיוק. הרי המלחמה התחילה בחנוכה, נכון? חנוכה קודם כל. כתוב, חנוכה זה המנורה. המנורה הייתה בצד דרום בית המקדש. והרוצה להחכים ידרים, הגמרא אומרת. הרוצה להחכים ידרים. חנוכה זה מראה שצד דרום הוא צד חשוב מיוחד. כי מדליקים נרות שהיו בצד דרום. אז כנראה שהתחילה המלחמה בדרום בזמן שהיה בדיוק שהמדליקים נרות, כי זה מגן על הדרום שקיים. הרוצה להחכים ידרים. אבל נסתכל לה טיפה יותר לעומק טיפה. אתם יודעים שמי שהיום מנסה להילחם כל הזמן, קוראים לו חמאס. זה החמאס שכל הזמן, כן? אולי בשם הזה, חטא ממסמך, חטא
זה לא חנוכה מתחיל בחית. מים זה המנורה, וסמך זה הסוף שלהם. זה גם בזמן שאצלנו, ברוך השם, ממנה יבשע, ממנה יבשע. איך כתוב? חרבם תבוא בליבם וקשתותם תשברנה.